דיברת על צלחת עוגיות. החלטת לא לקחת עוגיה, אולי החלטת כן לקחת עוגיה. ברגע שהיא צריכה לקפוץ לך ליד, דינה נחרץ. אני רן גלעד בחרך, מהנדסה ביו-רפואית, ואני משתמש בבינה מלאכותית כדי לעזור לאנשים לעשות דיאטה. הנושא של שמירה על משקל הוא אתגר גדול, רבים מאיתנו, אם לא לכולנו. אחד הדברים הקשים זה שאנחנו מקבלים בערך 150 החלטות על אוכל במהלך יום. זאת אומרת, אפילו אם יש לנו יועצים ואנחנו הולכים לדיאטנים ופסיכולוגים, הם לא נמצאים איתנו בכל החלטה והחלטה שאנחנו מקבלים במהלך היום. והטכנולוגיה פה יכולה לסייע לנו, כי הטכנולוגיה נמצאת איתנו במהלך כל היום. כשאנחנו היום יש לנו את האזיקים האלקטרונים האלה שאנחנו קוראים להם טלפון, הם יכולים גם לסייע לנו בכל מיני אופנים על ידי nudges, טיפים קטנים אולי שיכולים להזיז קצת את ההתנהגות שלנו. כדי לעשות את זה אנחנו צריכים לזהות את ההזדמנות. אז באמת עשינו ניסויים שבהם שמנו על אנשים כל השעונים החכמים שאפשר לחשוב עליהם, אפילו שמנו להם מיקרופון על הצוואר כדי לראות האם הם מתחילים כזה לבלוע רוק, כמו שאנחנו עושים כשאנחנו מתחילים לחשוב על אוכל. ובאמת מה שראינו שבאמצעות כל המכשירים האלה ביחד, אנחנו מצליחים די טוב לדעת שבן אדם הולך ב-15 דקות הקרובות לאכול. ופה אנחנו מכניסים את הבינה המלאכותית. יש משפחה של אלגוריתם שנקראים Arm Bandits. Arm Bandits זה המכונות האלה, מכונות המזל הזה שיש להם את הזרוע היחידה הזאת שאנחנו מושכים. ואנחנו עכשיו נכנסים לקזינו וצריכים לבחור איזה מכונה אנחנו הולכים למשוך לה את היד. ומצד אחד אנחנו רוצים לבחור מכונה שכבר הוכיחה את עצמה. לעומת זאת יש אולי מכונה שעוד לא כל כך ניסיתי אותה. ונעשה את האנלוגיה אלינו. זה אומר, יש לי אולי סט של התערבויות שאני יכול לבחור ביניהן. הרבה ידע שנצבר בפסיכולוגיה, על שיטות שונות, מתודולוגיות שונות. אנחנו יכולים לנצל את הכוח שיש לנו של בינה מלאכותית, להחליט איזה התערבות אנחנו עושים בסיטואציות האלה. הנושא הזה של שינוי התנהגות הוא כמובן נושא שבתחום הפסיכולוגיה כבר נחקר הרבה עשרות של שנים. אנחנו מנסים בתור מהנדסים לראות איך אנחנו, עם הכלים שאנחנו מביאים, יכולים לעזור לאנשים לשנות איזושהי התנהגות. אנחנו רוצים לשנות משהו בעולם. לאכול או לא לאכול? זאת השאלה.